ז'אק, שלום לך שוב. שלום. מה קורה כרגע בחיזבאללה? מי מנהל את העניינים? קודם כל, מה שחיזבאללה מפרסם, שיש כרגע הנהגה משותפת. לכאורה, יש שלושה אנשים שיכולים להנהיג את חיזבאללה, נעים קאסם של הסגן, יש מוחמד יזבק, שהוא ראש הוועדה המשפטית, ויש אברהים אל-אמין א-סייד, שהוא ראש הוועדה האזרחית. אברהים אל-אמין הודיע שהוא רוצה להמשיך את הלימודים שלו. הוא הולך להיות איש דת. אז מה שנשאר, נשארו שניים, זה נעים קאסם ויזבק. שאלה היא מה קורה בפועל. בפועל כרגע, מי שמנהל את חיזבאללה לא צריך לטעות, זה האיראנים. עכשיו, לפני שבוע הגיע לביירות, הגיע שר החוץ האיראני. כולם חשבו שהוא בא לביקור נימוסין. ובן זה היה ביקור של השפלה. נפגש עם ראש ממשלת לבנון, השפיל אותו, נפגש עם נביא ברי, ואמר, אתם תתביישו לכם, נפגש כמובן עם ראשי החיזבאללה, ואמר להם בצורה מפורשת, אין כרגע בחירות לנשיאות, כי כולם התעסקו בבחירות לנשיאות, אפילו זרקו שם של ז'וזף עאון, שדיברנו עליו בפעם הקודמת, ואז מה שמתייחס נעים קאסם בדיבור שלו, על התהליך המדיני, הוא מדבר על תהליך בחירת נשיא בלבנון, לכן לא יקרה לפני שלא תהיה הפסקת אש. בוא באמת נזכר בדברים אתמול של בחיר חיזבאללה נעים קאסם, שמשתמש בצמד המילים הפסקת אש, ומה זה אומר לגבינו והמשך הלחימה. אנחנו נואייד אל-חיראק אל-סיאסי אל-לבי יקום בהי אל-ראיס ברי בעונוואנה אל-אסאס והוא וקף אטלאק אל-נאר בעדה אן יתרסך موضوع وقف اطلاق النار كل التفاصيل الاخرى تناقش ובכן, כמו שהוא אומר, התהליך המדיני שהוא מדובר עליו, מדובר על בחירות לנשיאות. לא מדובר על משהו אחר, לא מדובר על... אז הוא לא מתייחס אלינו וללחץ שאנחנו מפעילים? לא מתייחס, זאת אומרת, לפני שלא תהיה הפסקת אש, אין לכם מה לדבר איתנו. זה מה שאומר חיזבאללה. אבל כשהוא מדבר באמת על הפסקת אש, שזה לא בגלל שאנחנו מפעילים לחץ מאוד גדול על הארגון ועל... אז אני הסברתי, ההחלטה לא נתונה בידי חיזבאללה. ההחלטה נתונה בידי איראן. הוא גם אומר את זה בנאום שלו. הוא אומר, הם חייבים את הכל לאיראן. איראן היא זו שמנהלת את העסק. אבל חיזבאללה גמור? חיזבאללה, תראה, חיזבאללה ברור שהזדעזע, ברור שהרשב נגדעו אחד אחרי השני, וארגון שכרגע... אבל בפועל, מה שקורה, הרחיב אתמול את היריות על כל האזור הצפוני. אבל זה... נעים קאסם אומר, סליחה, נעים קאסם אומר, הכוונה שלנו זה לגרום שליותר אנשים שיפנו את הצפון. טקטיות. זאת אומרת, יש טילים או רקטות, אפשר לשגר אותם לדרגי הביניים ולמטה מכך. יש גם את היכולות, ועכשיו יכולים גם לקבל את ההחלטה. אבל ברמה הגדולה, הרחבה יותר, האם חיזבאללה בעוד 10-20 שנה ייראה לנו כמו משהו רחוק מהעבר? כרגע חיזבאללה נלחם על שרידותו. זה ברור לחלוטין, ולכן גם הוא לא רוצה להיכנס למהלך של הבחירה של הנשיא. מדוע? שברגע שיהיה נשיא בלבנון, כל השאר משתלשל, ואז מקבלים החלטות, מקימים ועדות, כן. והוא מנהל את המסע ומתן. כרגע אין מי שינהל את המסע ומתן. חיזבאללה מצד אחד מבקש הפסקת אש. לא מבקש הפסקת אש. לא, אבל אומר את צמד המילים האלה אפילו בהתכווננות פנימית, אבל כן אומר... מניח על דל שפתותיו את צמד המילים. את המילה האיומה הזאת מבחינתו, כן. כן. השיגורים הם כמובן לא קשורים לכיוון הזה, אבל אנחנו נראה מצב בעיניך שבו אנחנו נדחק את חיזבאללה לפינה עד כדי כך שהוא לא יצליח לשגר והתחנן לסיטואציה שבה נפסיק לפגוע בו? בוא ניקח את הבייסיק. יש לו קרוב בין 150 ל-200 אלף טילים. כרגע, הערכות בישראל, שאני שמעתי לפני המלחמה, וכל הזמן אמרו שהוא מסוגל לראות עד 5,000 טילים ביום. אנחנו לא רואים את זה. לא רואים את זה. זאת אומרת שאו שהוא לא יכול, או שהוא החליט שזה לא הזמן. מה שכן הוחלט, וזה אתמול חדר המבצעים של חיזבאללה, החליט שהוא מרחיב את הירי. מרחיב את הירי, ואנחנו רואים, קיסריה, ג'סר זרקה, ואז תהיה הרחבה. זאת אומרת, אין כאן, הכוונה היא להזיק לנו כמה שיותר, וכשהכוונה היא מכוונת לדבר אחד, לגרום ליותר ישראלים לעזוב את הבתים שלהם. זה מה שמוצא. מרחיב את הירי גם לאזור הקריות.